לקראת הקיץ הבא עלינו לטובה, בחברת טמפו החליטו שהגיע הזמן להשיק את שנדי. בירה בטעמי פירות, תוך פנייה לקהל יעד צעיר ועכשווי. Remember שנדי, המשקה הגזעי מה-80s? אני הייתי הפרזנטור נאמבר 1 שלה. אז איך מצעירים את המותג ונותנים לו זווית חדשה ומעניינת? דבר ראשון, מחליפים פרזנטור. ניצלנו את העובדה ששנדי מכיל רק 1.9% אלכוהול, ומאפשר לך, בניגוד לשאר המשקאות האלכוהולים, לתפוס ראש אבל בקטנה. אז לקחנו את אושרי כהן והחלטנו להראות לכולם מה קורה לו כשהוא שותה קצת יותר מדי. בתאריך 13 לרביעי דלף לאינטרנט סרטון בעריכה ביתית שלא אחר מאשר אושרי כהן. בסרטון נצפה אושרי כשהוא שפוך לגמרי משתיית האלכוהול והחבר'ה הטובים שלו מתעללים בו. המטרה הייתה פשוטה וברורה, לייצר שיחה אותנטית ברשת. האם אושרי כהן באמת איבד את הראש בגלל יותר מדי אלכוהול? מייצרים על הגב שלי שיחה, אה? הטוקבקים זרמו, וגם ידיעות יחסי הציבור. אפילו עכברי הרשת המחודדים לא הצליחו לזהות איזה חברה מסחרית הולכת להפתיע אותם עם הפתרון לסרטון הוויראלי של אושרי. ואם כבר אמרנו ויראלי, בואו נדבר על המספרים. 3 ימים אחרי שהסרטון הודלף, צפו בו ביוטיוב יותר מ-76,000 איש, ובמקביל באתר פליקס הוא נכנס ל10 הסרטונים הנצפים של השבוע עם 16,794 צפיות. וזכה אפילו לסרטונים המתייחסים לאותו מקרה. אני לא יכולה לראות שמפילים מישהו בסרטים. בסדר, אבל... מה ענק להפיל מישהו ולצבוע אותו כשהוא מסטול? מה? רק לאחר שנוצרה שיחה ספונטנית ברשת, המשכנו את המהלך. סרטון של אושרי כהן עלה לטלוויזיה, בו הוא מבטיח לנקום בחבר'ה שהתעללו בו ומפנה את הצופים לאתר. סחבק, לא נשאר חייב. הגולשים מצאו באתר עוד 3 סרטים בהם אושרי כהן נוקם בחבריו, ותוך כדי מקדם את הרעיון של משקה עם רק 1.9% אלכוהול, שעוזר לך לתפוס ראש אבל בקטנה. 3 הסרטים זכו ל-167,914 צפיות, וגם המשיכו לדבר עלינו בכל הרשתות החברתיות. במהלך הקמפיין נכנסו לאתר יותר מ-111,345 איש. 1.4 דקות היה זמן השהייה הממוצע שלהם, ו14,546 קופונים לשישיית שנדי במחיר מוזל הודפסו. עכשיו בואו נדבר קצת על כסף, כי בינינו זה גם חשוב. שבוע לאחר עליית הקמפיין, שנדי הגיע לנתח שוק כספי של 7% והתמקם כמותג הבירה החמישי בגודלו בישראל. בקיצור, יצרנו שיחה חוצת מדיות והחזרנו מותג שקצת נשכח לרלוונטיות בשוק עכשווי. אז תתפסו ראש, אבל בקטנה.